שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון קפה, אבא קורא המון עיתון, ולי יקנו המון בלון. שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון קפה, אבא קורא המון עיתון, ולי יקנו המון בלון. אמא שלי מירה ואחותה התאומה זהבה מעולם לא גרו במרחק של יותר מ3 קומות אחת מהשנייה. בילדותן חלקו חדר אחד עם שני אחיהם הצעירים, וכשהגיעו לגיל 18 עברו לגור יחד בדירה בגבעתיים. כשהתחתנו, גרו תקופה קצרה עם בעליהם, עדיין בדירה אחת, וכשנולדנו אני ואחיי עברנו לגור בראשון לציון, משפחת שמיס ומשפחת פסח, בבניין אחד, בקומה אחת, דלת מול דלת. זה כמו שיש לך עוד בית. כמו שתכפילי כל דבר בשתיים. יש לך 2 מקררים, 2 ארונות בגדים, 2 מיטות. יכלת להגיד, יש לך 2 אמהות שדואגות לך. לא, אני דיברתי על הדברים החומריים. לי זה נראה, כאילו, אני לא יודעת איך זה מרגיש משהו אחר, אבל לי זה נראה כאילו הכי כיף בעולם. כאילו מספרת לאנשים, טוב, זה אחות, לאמא שלי יש אחות תאומה, והיא גרה דלת ממול, אומרים, מה, איזה מגניב, יואו, וזה כמו משפחה רעי גדולה, וזה, וכאילו הולכים מתלהבים. אנחנו קיבלנו את זה כמצב נתון, זה נראה לי מאוד נורמלי, שאם חסר לי משהו, אני לוקח מפתח ספר, בודק מה יש בבית השני. יש בזה רגעים קשים, יש חוסר באינטימיות ובפרטיות. אתה בא, מתלבש בבוקר, פתאום נעלם לך ג'קט שבנית עליו כל הלילה, שתכננת ללבוש, למשל, סתם אני זורקת. נגיד, אתה מביא בחורה חדשה הביתה והיא לא מבינה מה הולך פה, כאילו... נכנסים לך במיוחד, נכנסים לך לדלת, אני מלא פעמים נכנסו לי חופשי, פותחים את ה... כאילו גם אין פה את הקטע, הכל פתוח עד הסוף. יש איזה צדדים טובים ויש איזה צדדים פחות טובים, אי אפשר להגיד שזה מושלם לגור בדלת מול דלת. כי תחשבי כאילו על אבי ועל ארי, שאין להם פרטיות. אין פרטיות. גם כשאתם הייתם ילדים קטנים, כולם, לא ידעתם להפריד שזה הבית שלי וזה הבית. עד היום אין הפרדה, את מבינה? ולא כל אחד היה מסכים לזה. למשל שלמשל אמא נוסעת, אז יש פה בית ריק, אז אני ועמית לא פה נגיד. אז אני מביאה לפה חברות ואני עושה פה זה... וכאילו חושבים, זה בית ריק, אז עושים השבעה, ופתאום נכנסים כל הדודים, וזה לא אמרת שיש לך בית ריק. אני זוכר פה הרבה ריבים לאורך ההיסטוריה המשותפת, של כיבוי החשמל ו... מה זה כיבוי החשמל? אני זוכרת שפעם היינו רבים איתם, מכוונים להם את החשמל, את השלטרים. בתור ילדים, אפילו גם היום, יש תלונות מפה לפה, לקחו לי, בלי רשות, נכנסים, כי לא היו גבולות, כאילו, לא היו גבולות בבית. אני כל כך עצוב לי ושמש עליי, ודיזינגוף נראה לי כמו רכבת לילה לקהיר. כל הצלילים מחפש סימן, יושב בצד הדרך, יושב ליד הזמן. בחדר הסגור בדידות, כמה שיש בפנים אינטריגות, אבל גם האינטריגות זה בגלל שאנחנו מרגישים הכי בנוח, כי אנחנו כמו אחים. זה חלק מהעניין, זה לטוב ולרע, ואנחנו תמיד מסתכלים על זה לטוב, כאילו. קצת שני, אנחנו תמיד אף פעם לא לבד, ותמיד יש עניין, ותמיד איזה וזה... ולדעתי זה מחפר על זה שאין גבולות. עכשיו, הנה, את רואה, גם. זה לא, נגיד, הנה, עכשיו עמית שהוא עובר דירה, זה לא קל, כאילו. אני לא יודע איך לאכול את זה, כי זה כמו שהאח שלך עוזב את הבית, כאילו. אותו דבר. תמיד ששואלים אותי, כמה אחים יש לך? יש לי 2 אחים בהגדרה, ובתכלס יש לי 5 אחים. כאילו, לגמרי. זה הסיפור שמלווה אותנו כל החיים, אני חושבת. זה חלק ממה שמגדיר אותנו. וגם אנחנו בגילאים, כאילו זה יצא
בנות באותו גיל, בנים באותו גיל. אני אומרת למשל, שאתם נסעתם להודו, ואמא נשארה עם מאיה, אז כאילו אמרנו, מה יהיה, זאת אומרת, בטח יהיה נמרק, אבל לא היה קשה, כי תמיד נפתח שולחן, ותמיד אנחנו יושבים, גם היום, אם זה נוסע, וזה נסע, אפילו אריאל נסע, ודניאל לא הייתה, ומיכאל לא היה, אנחנו לא מרגישים לבד, כי פתאום אז את באה, ויש את מאיה, ויש את עמית, כאילו יש דינמיקה, אנחנו כמו משפחה אחת. אני זוכרת שבשנה שהגרתם בפנסקולה, שזו הייתה השנה הקשה ביותר נראה לי לכולנו, שאתם נסעתם לשליחות לשנה. כשנסענו לשליחות, אז יצא ש7 חודשים לא גרנו ביחד. אבל כל הזמן ידענו בראש שאנחנו נחזור לחיות ביחד, אז כל ההרגשה הזאת הייתה זמנית. בוקר טוב חבר'ה, כפי שאתם רואים אנחנו יומיים אחרי שהחבר'ה הצעירים הגיעו. הלאה, אנחנו רואים את הבית שלנו בשכונת החולות הלבנים, ווייט סנדס, אשר בפנסקולה ביץ', פלורידה. חגגנו יותר בראש השנה, שהיה מאוד מעניין, ככה חשבנו שארץ ישראל, בבית כנסת, חגיגות, ומירה לא עושה כביסה, ולמרות שאנחנו מתגלגלים נורא לארץ, אנחנו מקווים שנעשה פה חיים. הגעגועים לי היו קשים. אז לא היה מחשב, ולא היה פייסבוק, ולא היה אימיילים. אז כאילו מה הייתם מדברות נגיד פעם בשבוע? היינו בטלפון, כן, והטלפון היה יקר, אז היינו מדברות פעם זה באמת, זה כאילו תקחי אחים ותפרידי אותו למשך שנה. מה זה? אתם הייתם החברים שלי, אחים שלך, הוא גם הפרש בינינו פחות משנה, זה היה קשה בטירוף, כאילו, אני ממש זוכרת את זה. התרגשנו כי חיכינו שהם יבואו, הם לא באו ישר על התחלה, לקח איזה 2-3 עד שהם באו, אז חיכינו להם. השנה, מה זה קשה? יש גם את הסרט המפורסם שרואים את המפגש שלנו בשדה. זה כן. כן. ילדים! פיתוש! מה העניינים? בסדר, איך הייתה טיסה? הזכירו פה את הדירה, וכאילו, ואני עדיין לא הבנתי שכאילו, מה זאת אומרת? הייתי באה לשכנה שגרה פה, שלום, בוא נדבר, בוא נחליף דברים, כאילו הייתי ילדה ולא הבנתי כאילו מה לא בסדר. אנחנו כבר באופן אוטומטי, אני את המפתח הייתי נכנסת גם שהיא לא פה, פתאום הייתי אומרת רגע, יש פה מישהו אחר שגר, באופן... זה כאילו ממש, זה באמת, זה כאילו תקחי אחים ותפרידי אותו למשך שנה. היה רגעים שהייתי מרגיש יותר בנוח לבוא למירה למאשר לאמא נגיד, סתם, דברים מסוימים נגיד. שהייתי מרגיש יותר פתוח לדבר איתם עם מירה. לי קצת עצוב כבר עכשיו, כי זה עוד מעט ייגמר, כאילו את כבר עבר דירה. ועמית עכשיו עובר, וכאילו כולם בחיים שלהם, אז כאילו זה לא כמו שהיה פעם, שזה היה יותר ביחד, בכל חודש שכולם היו. כאילו התקופה הזאת עומדת להיגמר, ולי קצת חבל אישית, כאילו כזה, יהיה לי חסר. אבל כאילו מצד שני אני אומרת, תחשבי על משפחות רגילות, כאילו שאנשים עוזבים את... נגיד עכשיו אמא שלי הייתה פה, כן? ואני עזבתי את הבית, ופתאום עמית עזב את הבית, ואז מה יש לה ארוחת שישי, לפעמים רק אמא שלי ומאיה, כאילו ככה יוצא משפחות רגילות. אם כזה אני אעשה סכום ענק של כסף, אז עובר לי בראש מחשבות כאלה של... להביא את כל החברים, את כל המשפחה. זהו, גם לי, כשהייתי קטן זה פנטהאוז ענק, ולהביא את... אנחנו וזהבה, כזה, שתי הפנטהאוזים של הבניין, עם מרפסת ענקית, ובכלל יש לנו משרתות שם ודברים כאלה, כזה, וכולם גרים ביחד, כאילו. תמיד ככה אני, כאילו היה לי בראש. לי היה עם אריאל, שחשבתי, תמיד אמרנו שנגור דלת מול דלת. זה תמיד היה, גם כשהייתי ילד קטן, תמיד היה נראה לי כאילו עכשיו, הגיוני. היום, לא כשהייתי ילד קטן. כאילו מעניין לדעת אם באמת זה נשמע הגיוני, תמיד היה לי חייב שכל המשפחה נעבור לגור, נגיד אהובה וזה, את יודעת שכולם נגור באותו בניין.
זה נראה לי... ולי זה היה נשמע הגיוני, אני לא יודע אם זה באמת נשמע הגיוני לאנשים מסוימים. עוד נגיד 10 שנים, 20 שנה, מה ההורים שלו לגעו מול מירלה, זה כאילו, זה מחשבה מוזרה, כאילו, זה לא משהו שהוא לא נתפס, זה גם זה משהו בגלל זה שאף פעם לא יצא לפועל, כאילו, יש פנטזיות ויש זה, ואנשים חושבים ש... וגם לכם הייתה תקופה שגם אומרים לעבור ליהוד בכלל, וזה בכלל היה בשלנו שיא השוק, כאילו, מה, באיזה קטע אתם לא תהיו אפילו במרחק הליכה. לא, לא. המקסימום לא יתרחק לעוד בניין, לא בבניין, לא לעיר גם אחרת. אפילו איזה. זה פשוט, אני חושב שבגדול, זה פשוט היה מציאות שנולדנו אליה, ולמדנו אותה תוך כדי, שכאילו עכשיו שאתה מסתכל על זה, אתה מבין שהרבה דברים שהיו נראים לך ברורים מאליו, לא ברורים מאליו לכולם. זה בדיוק מה שזה עשה, השיתוף הזה. לא יתפסוני חי, כן אני זוכר אותה, איתי רוכבת איתי, אני עוזר